הנושא של השיעור שאינכם עומדים במסור. בשיעור בנושא... שיר בראש השונה וסיקה חוגים לאל תושים בארץ. אינכם עוברים למצב המתנה עד מתחילת השיעור. כאשר אינכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישור על חמש. אינכם עוברים כרגע לשידור. בסיום נתקו את הקו. אני תהיו שונה מברוכה, לא אפשר לחוזר את מצב אישי, אסמי עמודי בחזור שיין, למשל, לא שיין. אפשר לחזור. נשמאס, אביקסיל זר בן עמר מוסן, מטר זכן לאורך תומה מזרבורך, גבים מבסלעי והאפשרות מזרח זנצר לישייס ומפור משנייס, המישנה ראשונן, המישנה נסיקה בראשת המישנה אין אביסל בעיר מנעניונים, חזן לילה נשמוסן חמיץ וקבל סביר וסמך אוכל לצמחה ודומויסן פעם דוגמא פסיכלייניקה יצתם מסוסקים כמו סיזום מסך מון למיץ יוסלב לאונס ניתני רעש הזוג, אבל למיץ יסייגי מגורון לאול אבל לכל זה שפיר הקשה אז אלת מה דרנו את זה למיצי יסי זה עוד תענו לפני עשרה גבין שצריך לשאוף לו זה נצא אנדר למיץ יס מה תספת הגשמק ודך המיצי יסי זה עוד תענו הדרם יסי זה זרי ותכלס ננס המזיג השכינה כמתחסת בסרוי התכלס עובדי עם ולד, איזה פקר, זה לפי מצער האגר. לא אוהב למרות משגחתם דמוי חכיימנש, אבל לפי מצער האגר. עוד ראי ושאול דחמון הספינץ, זאת נשאי חזרי. מי זכום דלק? אם מדי פעם, דף מיום דמוי חנבדי ולד, מעיינו למרבו הבחין לפני רום פתיר בחייכו, על ישמע כנדרנן, דרבנן, פרירה, מיצווס, השבס, היומתן, וספידי נהם פקסי לו דלק. אין ממאי להקים את החוס הזה. דמטור אופן דמיצווס, יספקר, דמטור אופן דמיצווס, תמקדו שמתאר זן, צד סיברנגן לעיר ובעבר. די אשמח דמויך. דוס דמטור אופן דמיצווס. יצ, דמצי איסיס, עמדי פעם פילפן המולד גשמק, כנמולד גאירוע בדמיצווס. אז זה בדרוס חנוך, אז אתה גמיון בתור ממול, וזה סביסם, עושה ערך רית פילד ונתית המיצווה. יידן פיל, צדיק פיל מולד גאירוס. אבל אפילו את הגוי סמנשן, היא זאת נשאל אמור, אבל דבר גאית הזה מוטה ולא ימוטה. וזה הקופונים, דה מיצווס, איזלאב ליונס ניתני, אבל אסך מול איזביל דראי בשביל הסבר נתין אף אוהב מפין הנועה, אין אמול דף הסבר נתין דף כוף אוהב מפין קטנס, מתאין לפי רשמיים. מה אלה קים תס הזוי? ואין הגט מה העשר סבן של עמדם, ואיסטר דחש שתגרדו מהנוע סיניש, דה עצם עשר מן שכן אמול זן סקים תוף אוהב מפין הנועה, אין אמול צף אוהב מפין יש כאן הנועה. אין עזר בזה חטפים לגן קדוים. יצא דראי בשטורט במיקרה יואיגם דנו אידוסות גורנש מתיין המציטין. אבל דיברת סמיש באיך חזי די עשר מיז מפיל לנו, אז כן, אמרו לדן אמרות יש למו איך, ממה אין אוטוסיש מתיין המציטין. אז איך הבנו לנסות מתנאי בשם. סבסיש כזה בסוף מתיין. סוף שאני סבן בטרח תפנים. לא כן, תסם את זה, או סכר בלצס נסה בסגטרח, כן, תסם את זה. פעם גאי דובר, תראו, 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 zwischen 13 und 20 in der beste Zeit. Smach buche bi yad sechu, yetiv khulim po khasechu, ada ada kalkulai li vach lutim be. Ivach lutim mishpat. Khala zum shen at kan dir yatzor, im kan bayl dir yatzor. Bchol de zakh im pashnay po se shvet fazan nisach. Aber der ram si is aber den ich kan problem. Tsianum abu khamay zam frayl. In set a pilen shgan af khaj mit shveter, yetiv khulim po khasechu. Tomer weister, אז כל כלאי לי ואחלקים במשפט,
Demons führte sich tak auch im Edaf, der Zedek im Mischa, der Christen und Rachmen, ist aber da der Simche nicht kein Problem, das ist normal. Aber Thomas weiß doch was nicht, Demons ist ein Problem. Weil der Simche auf der Aufnahme weiß nicht, wer da kann kommen, Leile, Demons ist da kein Problem, weil von der Simche kennen wir alles. Hat kann die Leute zu hören, wo es so wünscht, so ein bisschen Emschech. Aber er warte, wenn man weiß, der Emschech, wenn man weiß, der Emschech, der Reich auch nicht kein Problem. Jetzt habe ich schon gesagt, das sage ich uns zurück. Dann ist mir noch eine Sache angefangen. Von der 13 bis der 20, sie haben meinen, von der 12 bis der, von der 12 bis der 20, das ist der beste Kiff. Weil, man sagt, ich weiß, ein Buch, ich habe getan, man muss sich, dass er aktan im Mais in Bavoyen und Wien. In der Fall macht man doch, Buch, ich habe getan, und stellt sich auf der Kasche, aber irgendwie verkehrt. Da war mit zwei Wochen alt, wenn ich dachte, ich mache ein Buch, ich habe getan, man muss sich in den Tag. Man hat immer schmissen, in den verschiedenen Schütten. Ob der Isoto in den Nies, weil sie nicht kann kubet, in meiner Macht muss es verkehrt, weil sov sov kol mich, ich habe einen Männer, schon immer durch, einmal künstler, sie bin zu sich, bin zu sich, bin zu sich, ist immer so, der Kind wird Männer, aber wir können sich nicht mehr durch den Tag, in so doch schon einmal der Kind soll machen, aber es ist auch weggestellt, dass der Tate macht es. Aber Leute, Leute, was man gedacht machen, der Kind hat mir gedacht, wo ich mit dran, weil ich kann nicht meistens bei Elohim. Warte, finde Bar Mitzwe, ich werde schon nicht Männer, bei Elohim für seinen Tag. In Verdeigen aber ist auch nicht, weil Besen schon mal nicht mal nicht bis der 20. Kommt das auf in der 12, in der 13, bis der 20, der beste Zeit. Auf dem steht, dass es mache Buche wie an der Seichu, wie ein Tipp von dir über der Seichu. Ich muss aber da ausführen, weil da kalkulieren, ich wache mit dem Mischpott. Weil die Zorre, kennt auch einmal der Buche, aber jetzt ist der beste Zeit, kennst du, wo du bist. Auf dem sucht er, also viele auf der Jungen ist auch nicht so der Pusche, ist es auch die Wache, die Wache, die Kinder nicht mehr. Aber viele haben immer den Schmanisch am Mannisch, aber es darf nur um die Wache. Und sie stehen einfach am Ende, mal am Luchen, zu um die Wache, und sie die größte Vision ist, dass sie da nicht angenehm. Aber viele sind nicht angenehm, kein Schmanisch. Der Master Kirpinch ist ein Kurz, aber es hat gesucht, aber der ist zum Stein. In dem Moschen gerät ein bisschen schiebe die ganze Riches, dass sie nicht so sicher die ganze Sache. Du hast wohl zu suchen, als Bellen schon mal in den Schmannisch auf jene wird. Aber auf die Bellen sind sie ja Mannisch. In dem du verschiedene Reis von der Teure, ein paar Schlacht, die kann, die kann. Als du eine Reihe nach Heure, sie bringen dort auf, aber nicht Mannisch. Weil dort retten doch auf die Welt. Und von deswegen, doch selten, wenn man die Spanisch gewinnt, also hinter der 20. Aber der MSC ist, dass du eine Reihe verkehrt auch hat. Weil man sieht, sie sind Tage nicht Nennisch gewinnt, Adkedekach, sei es nach Amen, es aber sie sind auch nennisch gewohnt bei dem Messiemes. Warum? Weil der Oynisch bis 40 Kilo Mittwoch muss nicht mehr verdelten, verdelten mit gemeiner Teule. Warum? Also man kennt Ausleben seiner Jungen bis zu 60, ist ein Jankankurs. Der Oynisch von den 40 Jahren muss die Gemeinde für die Kinder unter 20. Wo sie dann nicht gar der Oynisch machen, das ist ein solcher Einziger in der Zesur. Aber sie haben gelitten von den Taten in seinem Gedanken an den Gules, 40 Kilo Mittwoch. Sie sehen, dass sie auch bei dem Messiemes ein Stück Oynisch unter 20. Und bei MSC, du sie gewinnen an Oynisch in einem Kapuz mit Schuhe, wo sie gewinnen zum Sacken an den Tag. Es gewinnen keili an Oynisch, aber bei Eizmen gewinnen Matura zum Sacken an den Tag. Noch verschiedene Sachen, was nach Ausschmissen ist nicht auf jetzt. Wir suchen die Ihnen, wenn ich du, der Heilige Mischne. Arbu Rosh Hashunem ein. Beechat Benissen, Rosh Hashunem im Meluchem. דרא שרגיל מועדים לזמן של רסיים לשנס, לשנס המלך, משום שום הדורמן, כתברן וזאת גידן, וששלם מלכס, וכל וחומר ארד ניסי לתחיל השנוסוי, אפילו מועד בשבט, או ברוד הכל שמות שגיע ניסי נסחיל ללילים, דים נסחיל לשון השנייה. איז טויס, ולפני רש, הכי כתוס מלכה עם עושה אילום, אבל טויס וסדים צריך לנות השיד ונראה, איזה דורת נדפתי כמלכה ישראל, אז מלכה ישראל היה פצחון פיון רשוי לשניסי. נסע את הזוי. Thomas gewohnt am Melch, auf ihnen mit nach heute Schuder, die Rosh Chodesh Nissen eigentlich schon an zwei Tiere. Das ist der Beginn von nach heute, שזה לכם רוש חדושים, in Wussachs mit Batel, Aluch an der Masse, der Ingen, ist eins von der Sache, sind die Ingen von Malchus, die größte Sache, Malchus Israel, die Ingen von Malchus, die Ingen von Rosh Chodesh Nissen. In Bedergulim, das ist noch eine Sache, das ist die Ingen im Farsch bei Gemur, der Schatz ist die Ingen von Barta Acher, das ist ein Mensch, der sich hinter Akkorben, tun, schariebe den drei Regulim, פין ונות. דוס, אין דסייד הרגול, מה הפצחון? זה כמו כשאנחנו צריך, זה סייד פצחון פין, סייד פצחון פין פייסח. כן, זה גם צריך את שפייטו. הרב שימנוי מגיעים לרגול עם כסידון.
ואחר כך מה שסתחיל. אוקיי. יסתק אוף דעיני, ועל החוידש הזה בכם דמיץ הפיקית יש החוידש. יבוסח מסבר תדעיני פיקית יש החוידש, אם דיום טוי, ודיום טוי מגעי תפיד החדושים. איזה מיילה, יסתק את סיזום, עד אונה פניום טוי, דאונה פסתק את פייסח. יוסת, אין דם תחת מסבר תדע החוידש הזה בכם מרוי יש חדושים, תחת מסבר תדע, אז פייסח ידע יש לי יום טוי. ואיכת בעדל, ראשון למס הבאים, נגמור דו פשיד, נגמור דו עלים את וינגדם, אבל למס הרבלוז הרבשים להם, זה דין לזה, זה צורך בערכת בתשרי. נוחה, אם תשם את הזאת במשנה בערכת בתשרי, ראש השונה לשונה, בלשמיטין, אלי יויפס, נתיה, אלי אירופס. איז, מגיין פג, נתיה, זה שראה שמאז בו למין ישנאי אורלה. אפילו אמן שאת אנגי פלנסנאי, בו עם חוידש אוף, אבל סכים חוידש אלל, סכים דרשון, אייס תסנא איור. ינדוי אין לי קצת דרה איור פינדדוס. התלחתי שאני על המול, זה גם סדרה איור. לאיור כסדוח את מס הירק, וסמיניש, מנקן שאופנו מקרים את מס חס מננילקת בירוקס, גאי דרחבוס על הקיטה, כמן שאופנו מננילקת לפני הרש שונה, אל של אחר הרש שונה. יצא מצרי גאין, בוס אייס תשונם ושמיטנו ולגרץ. תשונם, בייס תחי ידריין על עצמאי תשונם, אז זה אבוס הרש שונה. כל בואי מואב ונכון הפקדנה אמור הנוסי ביחד בתשרי שבואי בימים דימו אורדם. ווסדס לשמיטני ליאבס. זה רעש דוקטן תזר את הרעש. מי שנכנס תשרי, אוסר לחרי של אזרוי מנטר. וסזר אין תסם את הרעש. למעשה המו שנגרד ומתחד מפני בעריכס. זה הגנץ השאל, הגנץ המחלויקס, אם בצעת מסגבין יואב, איז גבין פשיט נזכנו יואב לגבין, קודם כל לגבין, דדינם פשמיטו, וסדר יואב לוחת. אז ברעש דוקט, אוסר לחרי של אזרוי. אבל בכי צפינים עדו יאהב נוחה לוחס. בפלד גאי צריק, דדיר גאי צריק, עיניי ודיבר גאי צריק, אפילו ספר זה אקסיור. למעשה, ידשה לבנדר עבד גאי צריק. בנדר פלד גאי צריק. אגן זה מחלויקס. סדו אסור הציזורים, דור לדאי, אז אפילו דשוי פרות מגבלוז יום כיפר, אבל למעשה דדין אפי יאהב לשם א' ספין ראשון. נסדו עדיי עיניי, נסעסתי לפי דם את הפשעת, עד השויף אפי ימקיפ לדוס אין איש קלאפה ארד, ועושה נורא, איני אפי קלאפה שמיים. והסיבה איזה איני אפי דשויף עוד אחד נחצווה איזה. סורת האיני אפי נערבה וססותן, וסורת האיני אינן דרברת אפי נמתוק הסדיני, סורת האיני קלאפה ארד אוכת, האיני כמו ארד המקשיב, הייתוק השויף אביר ואום לא יכול. איזה פי דם קימטוס, עד גם זה איני אפי בלוז משויף עם קיפר, ביבר דהלוך לסשנחה לפי ראש השונה, אילו סנוע איני קלאפה שמיים אפי נמתוק הסדיני. אבל מה עשה נשא דפוש? הציעות לא עדיי, הדעה להלוכס היה צריך נאום פי יום כיפר. הייתה כדוס את השואף על כלפי הארץ, ציזום עשי יום כיפר, עם דף משחרר זם, ועבודים, מידי סודס, הסודס חזוס לבליים, ידע לזה. סידו מן החזר לפשור אורך צבי שני, סתכנת לידה נשנדה על המעשה. אז למעשה, אז תקי, אז הדעבודים, מכן זאת שמשתה בזן על העבודים, פיר רששונה. אז זוהי בין נסחון גם די סמאקס, אך משנה שכן פשעה בזנדאים. או במשוחרר הסופית, אינו רגבי משפט. ידעו אחת, מכן דרך שיש משתה בזנדאי ואת פין ראש השונה, או בנמאסי ונגע את העין בפויר, דו ששונו פי ים כיפר. ידעו מה עשידו לס. בגמור, זוג, עתי מישנם ששתה את לשמית וליואבס, שעתי זה די עניון עם פי יואב ולאי פתח שונו פי ראש השונה, יזגאי את הזוי לרבי שמואל בנוי של רבי יוחנן בן ברויקה, וזה הראותה כהדעה לדין אפי יואב לאי צחון פי ראש השון. אבל דרמס דף מפשטיין תמידי גמור הנמטס. אם בוא תחמי קנטון, אז זה הרע שדו. אז לוס, דעיני אפי יואב לוס מרדו, מה אינתם לשמיטן וליואבס? אמי שנכנס תיש ראו סלחש ולזרוע ימנה תוארת. אבל דעין יוני מסיגי ארצי יואב דווקא, פול פן עדיין יואי קנטון, עד עושה יצחון פי יום כיפר, הניש פי ראש השון. נו, בסטוס דגמור דחוך ויספנה. או בדגמור בלאב אוכל, זה היה מזוי מקבל גבייני, מסי גבייני, זה היה מיילה זוי גבור פסקנן. אז זה עניון עם פינגיוי בבואפן כלולי, על הסייף צחון פי ראש השונה. ממיילה זה האנגלה, כתנדמי שנס קימטוס ברב שמואל בנוי של רבי יוחנן בן ברויק. הראה שווה סטוח פינן, אבל ראה שמי נתנו ציזום, אז אם בטריקן עבר את הפינדמי שנה, ידוסי שמיכך. אבל עדיין כמה זוג נדה עניון עם פינגיוי בלאב צחון פי ים כיפר, דייז וסישטייד עושה את פסחון פינר ששון, אמה את מלא שמיטן ולא יויבל, אז די סורט אין יונפי יויבל, וסנגי השמיטם את יויבל. או בדי אין יונם וסנגי דווקץ יויבל, אם הצעד למישת כבן הזום, אז עושה את שחתה כאום דווקא כאום כיפר. דגמור עוד גביז בלאב וחסנישת הזוי, דגמור עוד גבות אנס עצמו בלאב וחסנישת הזוי,
in as dieser Heizhochschule schon ist wegen dem unser Takan ist das selber beim Schmul Panosch Rabbi Yochanan ben Brodsky. Aber warte, sabat nicht was sie berechnen in der Mischen. Aber dann hat er gesagt, ja, באחד בשבט, נת גיר את השיין הזך, בבין, בבדה שמוך השמחה, בליק שקרה, איז בעצם ליק שקרו, איז הבריד בליק שקרה, באות הזיר רב נחמן, הלוי סתם התחוכן, המגיד שירים בלס, וחילי וחילי, אותו, איזיך הגירת אין התוך גירת, אותו גדוק זה היה השיין הזך, כי נזי את הספין קרה בזכן לרוך, רב מתחדות, זה גזוקת, שמוך לדוק ספיזיך עליין, עד תודויר יש מעשה חילה, מוצאה תודויר יש, עד תגידה היה מעשה חילה. היו שתפס דויר שען, מה חמצה עבדת חקירה? זאת הגדות אז דויר יש עם לושן דרושה, מוצאה דרושה. נפרק את הקשם, את הטרץ, עדיין ואת הדרושה. אז היית בחס כבנת, נאי תראו, ומתיבוק מה הוא בנייטרץ, אין הפרידיגל פלאץ, אין סטיצ'ינץ, אין פאקש, את רבין עמידו אמס, אין לרנן, אז איזה גבין, in allen Jungen ist das dann nicht gehofft. Ob man sich hintergehen, ob man sich gehofft aus dem mit dem, dann suchen jede zweite Woche Siege. Das dann nicht gehofft. Du wusstest, dass das Siege. Ich bin vielleicht der Kasche auf dem Teusfest mit der Rambam im Empfang der Terz. Wusstest du, dass die Woche, dass ich auf der Stein im Teusfest mit der Rambam muss ich bei jetzt mehr der Briska schiette, aber sich nicht machen, Pschettlach, mit sich zu verstehen. Also ich tue kein Kasche, wenn man sich alles besiegen. אז אם אני כאן צדיק עם אוכל, אם אתם בבית זוג תויר, זוג צריכון שקשים קש, אלס בסדר. אבל בגלל זה תויר עברת נוף, נקש עם את התרץ. אז מה אין, זה לא עושה את התויר שמה זה חילון, הדוי. אז לא הקש, אם סיבור התרץ, זה עברת הדרושי. וזה עוד הפשט, ושי דוד, ודורשתו הייתה, מן האמס, אגיד הדרושי, אז אמס אוכל. Aber noch einer du warst, sie geht gerade sach, in Ness, so hat er aber das Wissen. Im Pasch dreht man von den größten Menschen, wo sie haben Tage gesucht, teure man schon mal ein. Aber die Worte gibt fast ein Mensch noch, der Mensch sich zu der Akashe mit der Terz, aber viele hat mich haben, wenn er immer ist, ist das ein Chashash für Ness zu. Ein Mensch hat sich nicht verstanden, was man sich nicht so muss zu reden. Wie das, das hat ihm verzeiht. Einer gut, das haben so viel, das ist ein Pschett, das haben wir angefangen. So, du bist Mama, ich habe mir. Das ist schon mal gefreut, er hat Mama, ich habe das אז זאת אומרת, סמסוי פגזות, איך בן ערוב, איך מי זרזון הדרוש ישב, וסי, מה ידיק ראית זכור עליהם, טעין, המושים תסיוע, המושים תסניש, עלי את הגזוק באור והמוסניסי. אבל דידה צריך לשם כאן דרושי, היא פודף סך זיכן סזור את היוס. לניונייני, זאת תראת דוי רשמה סחילם, דראי בשתמחת זה והדרוש, הוא זה אסת. דרסות נקים, נפרק קשה סודיים, אם דראי בשתיים פטריצים, אז זה עבר את התויר, אז זה עבר את הדרושי. ואת התויר יש מעשה חילה. תראה ציגי לה אקסידם, רב נחמן אמרו את גישיין הזך. בסוד העניין, זה שטייטן לספור, כדי שאוהב הבלוזון. אז זה זכר מוסצילה על הרבה בססותן, שטייט ליסטם פה הסותן. אם דוס זה השפרח עם מחשובה, מוס מפשטייט צריך מתנאי בשם. לסות מפשטייט יש מוס מרד מתנאי בשם. דוס דיני פנדסות. דוס דיני פנדס סוטן ואין פגר, אפילו סדור הסוטן כן הגרו נשתים. זה פתקה אין סוטן ואין פגר, אבל פשוט אפילו סדור הסוטן, זה כן גרו נשתים. אבל זה במחשוב, איפה שאת עם גנץ נשת השפרח בסוצור מפנאי בשנות. דוס לזכר מסשתת. תראה, זוג תדוס לפשט. אז הסוטן קימפי לקשס, יזוג דראי בשלך הדיין נאמפרץ. אם דראי בשלך זה יגיע עם דווינג וזוי מזו נאמפר, ידמה ושואפה. אם דורת עם שויפר, אם במחשוב, דורת גייטרן, יויד עשרי, דלב נשבור, ודיד נאמפר על הטריצים, אם דסותן פשטייטניש. זאת דסותן. ווסו זה גם פתח פשטייניש. זאת סדרה אם שאתם פלוס נוח אמור, פשטייטניש, איפה שאין את עצמך אמור. זאת פשטייניש. זאת דסותן דמי, זאת דסותן דרי בשתה זה הבעיה שלך. אני פשטייסיש עושה דם בעיה. איך פשטי? דו לי תתרס, דלב נשבור, ודיד נאמפר, רציניין אלאס, רציניך, אי דסאור שביסר, שיל מלכיס מעקר. זה סוטן ער של דקננס, זה ער של דקננס, יא יצור, יא סוטן יא מלחמונס. ודיבר פיחוך המחיים סוסיים מישק. הקופונים, שתי דברת באחד בשבט, וששום נביא לו כדיבר בשמה, וסיל לא אינו בחמישה סוברי. דרוש מנביס לשבר. אז למה זה לא חיפסקים כבי סיל, אז חמישה סוברי שבט, היא נישת אחד בשבט, עוד גדף שתיים לזה ביאלמוד, בישם האומרים בערך בשבט,
ושים לב אם בכלל מישהו עושה משהו דרוש למשנה, אז בעצם מסתכל ביחד בשבט. ושים לב דנדש, נאמין פסק נגיד ושים לב, אבל בעצם זה סתם משנה פשטיית, אז בעצם זה ביחד בשבט. פשט פינדה מזרזרים. אבל זה בסוד העניין, זה על המול, זה חיילי ואיילי, אם את קיימו נשכן מכריע זה ורסי, אם קיימו נשכן מכריע זה בוסי מריך, כי בשם את זה ושים לב. אם את שם נדמיין, אבל שם זה איך הרבחינה? זאת אומרת, אם כל זה, נאמר, איזה טקס נשפק קשים אחרו, ושם היה אומר למי, בסילי לא אומר, נשפק קשים אחרו אבוס אמרנס. דור דמישני לא גאה את הרגושה, אז בסוד אין ינסת כדבור ביחד בשעת. הוא דמצע ושתית עם תואר כאו דמי צסודה, עם השווי נאוי למוי שבייר עשה תואר הזויס. נו, למעשה, אם הלוכן למעשה וסגר ציינס, והיה פתק את בסילי לא עוד סתק בחמיש וסובוי. אבל בסוד אין ינסת מציע ספין יחד בשעת, איזה תקדו דמציע ספין ינסת נסתק בייחד בשעת. נו, ונאוי למעשייה וסגר ציינס, היא תסתק בחמיש ולסון. שיגעת הסחמון, עוד ניסי שכזה חפצירה מכיר, צוק. אין זו גם ביסל עם סיק האורך הזה משנה. אבל חכנו אונרים גם נקידה, בפשטס ממש, פשטס ממש, הידרינים בעצרס, נדוינים על פיירס ואינם, ורדים בוסות מנשיאס. פיירס אינם מכירים עדיין זך. הקש הפרד מצאת מרוב כידיע, שירתסק מפיניהם, אבל פשטס ממש יש כאן קש, אז לא פרס, זה קש. פשטס ממש דוי מי ששטייטי שעשתו פסעיני חינדין, רט לגבי, כי אוי שיש מחכימס, אילם גאית אבו סחנות, עוד סתיר בוסת חוין את גמיים. פער חמישו סו, בוסת חוין את גמיים חמישו סו, עושות פעם שתים את האיני חינדין, האיני חינדין איז בצרס נדוינים על פיירסיים. אוקיי, נזום ועטר עם מישנה, אי מישנה סיקי אפשר נאוי וגם שניש. אוקיי, נשמע שזום מורג מייניך, שניש תקייץ, אבל אייב שתדלת מתקן. דרם דיר נשמע זה כמעט אפן, תקסיק זה ברבן מוסלם. תומה בזרוח, פלינה בסליים, היישר ורחזן דמונקים נפריך תגנפץ, דם בלציוי שפעיץ ודגם צמי שוכן, וזרחזן צערי אישי.